אם אתם יודעים לרקוד... זאת ההזדמנות שלכם. להצטרף אלינו. אבל אם יש חוקים לגבי הריקוד. ברור. יש ריקוד מסוים שאתם אמורים לעשות עכשיו. אז בואו נעשה אותו איזה. זאת אומרת, אתם תעשו ואני אסתכל, כי אני ממש לא יודע. אבל אתם תעשו, נכון? זאת ההזדמנות שלך, ברוסקי, שחרר את הגוף. לא כמו כולם. שבניה גוברת ואין פתיה סופרת שבחיבושה משקרת עיוורת לכל אחרת אוהרת את השקיעה של עצמה הנגמרת ובבוכה הזורע היא רק למיליונריה ארץ כל השיריה פרנזו ושניה איך נפלו גיבוריה והיא הורסת בוניה רק עם כיסא המיטה על ריקותיניה וכל מי שחולם על החרם לעצור את הסרט לשנות את הכללים לשבור את המערכת צריך לצחוק את השקט כדי לראות את השקט לראות מעבר לקשת לעלות עם הקשת את כל אותן שנים שנלקחו מאיתנו נגיד בחזרה מאלה של הכולנו אדונים לעצמנו, לא על אחינו שכננו לא עבדים לכספנו ושנתנו תודה רבה, תודה רבה, תודה רבה.